ערב טוב, אני מתנצל על האיחור, היה מניין, עד שהתקבץ המניין, לקח זמן. ערב טוב לרב. ערב טוב, ערב טוב. טוב, אנחנו מתחילים בעזרת השם, היום מסכת פסחים. נראה קצת רחוק עכשיו, לעשות בענייני פסח, אנחנו עדיין לא הגענו לחנוכה, אבל מצד שני, זו דווקא הזדמנות, אנחנו בעזרת השם נסיים מסכת פסחים ממש בערב פסח, בפרק האחרון, פרק עשירי של מסכת פסחים, שעוסק ממש בהלכות ליל הסדר. נוכל ללמוד אותו ממש בצמוד ליל הסדר, וככה להגיע מוכנים. אז אבל מסכת פסחים היא ארוכה, התחילה להגיע בפרק עשירי בערב פסח, צריך להתחיל כבר עכשיו במסכת. אנחנו מתחילים בעזרת השם. היום אנחנו נעסוק בתחילה של המסכת, שבעצם דרכה אנחנו נכנסים למצווה המיוחדת של בעצם הראשונה במצוות הפסח, והיא מצווה בדיקת חמץ. השאלה היא, למה בודקים חמץ? האם חובת הבדיקה היא מדאורייתא או מדרבנן, מה תכליתה ומה גדריה. בעזרת השם נעסוק היום בסוגיה הזאת, ואני אשתף את המסך. כן, בסדר, פסחים דף ב' עמוד א', המשנה אומרת, המשנה הראשונה במסכת אומרת, אור לארבעה עשר בודקים את החמץ לאור הנר. למה בודקים את החמץ? מה הסיבה של הבדיקה? אומר רש"י, אור לארבעה עשר בודקים את החמץ, שלא יעבור עליו בבל ייראה ובל יימצא. במטרת בדיקת חמץ היא כדי שאדם לא יעבור על איסור בל ייראה ובל יימצא. כך אומר רש"י. ותוספות מקשים על רש"י. כן, מביאים תוספות את רש"י. פרש הקונטרס, שלא לעבור עליו בבל ייראה ובל יימצא, וקשה לרי. כיוון דצריך ביטול, כדאמר בגמרא, הבודק צריך שיבטל, ומדאורייתא בביטול בעלמא סגי, אמה יצריכו חכמים בדיקה כלל. כלומר, זה לא נכון שבדיקת החמץ היא נועדה כדי שאדם לא יעבור על בל ייראה ובל יימצא, משום שהבודק צריך שיבטל, אז יש ביטול. אנחנו בכל מקרה צריכים לבטל את החמץ. אם צריכים לבטל את החמץ, כבר אנחנו לא עוברים על בל ייראה ובל יימצא. אז אתה לא יכול לומר שהבדיקה היא כדי שלא יעבור על בל ייראה ובל יימצא. אז מה עם מטרת הבדיקה אמרו תוספות? ונראה לראי, ואף על גב דסגי בביטול בעלמא, החמירו חכמים לבדוק חמץ ולבערו, שלא יבוא לאוכלו. מטרת בדיקת חמץ לפי תוספות, היא כדי שאדם לא יבוא לאכול. לאכול חמץ. וכן משמע לקמן, דבאי רבה, כיכר בשמי קורה, האם צריך לבאר אותה או לא, והגמרא שאומרת, כן, עודיל מזים לדנפיל ועתי למיכלי. אז משם רואים שהמטרה של הבדיקה היא כדי שלא יבוא לאכול. אז האמת היא שמשם אין כל כך קושי על רש"י. למה אין משם קושי על רש"י? משום שפה מדובר שהוא רואה את הכיכר, הכיכר קיימת, חוששים שהיא תיפול. אז אם יש כיכר לפנינו, אז פה אני יכול לומר, צריך לבאר כדי שלא יבוא לאכול. אבל להגיד שחכמים חייבו אותו לבדוק את החמץ, לחפש שמא יש חמץ ולבדוק אותו כדי שלא יבוא לאכול, זה כבר שלב נוסף.
כי בכל יש פה ספק ספק, מי אמר שבכלל יש חמץ? ואם יש חמץ, מי אמר שיוכל? יש פה ספק ספק. אז לכן, לומר, מזה להוכיח, מה שהגמרא אומר בדף י' עמוד ב', שבלבי כיכר שבשמי קורה, אז אם זה נפיל ואתי למייקלי, שמתייחס לחמץ שאתה רואה לפניך, שפה יש חשש שיבוא לאכול, מזה להוכיח שכל הבדיקה היא שמי יבוא לאכול, זו כבר הרחבה, זה לא בהכרח מתבקש, אז לכן אין מכאן קושי על רשי, שבא להסביר את מטרת הבדיקה. נמשיך הלאה, בתוספות, ועוד אומרים תוספות, והטעם שהחמירו כאן תפמי בשאר איסורי הנאה, שלא יצריכו לבערם, למה לא צריך לבאר שאר איסורי הנאה, אלא רק חמץ? משום דה חמץ מותר כל השנה, ולא נעשה רק בפסח, ולא בדילי מיני, כדאמר לקמן, ולא דמי לבשר בחלב, ועולה וכלי הקם, שאיסורם נוהג איסור עולם. ונזיר נמי איסורי שרי לאחרימי. כלומר, בדברים האחרים שהם אסורים כל השנה, שם אין חשש שיבוא לאכול, לכן שם לא יצריכו בדיקה. וחמץ, שכל השנה מותר, יש חשש. עוד משהו מתוספות, הנה משם יחמץ, שהחמירה בתורה לבוא ואני ואני מצא, לכן החמירו חכמים לבדוק, וברור אפילו איך אתם ביטלו, ושאו דמעת אלי מייחלס. זאת אומרת, זה שהתורה החמירה בזה, זה כבר סיבה גם לחכמים להחמיר, ולחייב בבדיקה. ונראה לרשב"א, שאפילו לפי טעם אחרון, צריך לומר, שהחמירו חכמים, בכל חמץ, אפילו בחמץ נוקשה, ועל ידי תערובת, אף על גב דלי קבל יראה. זאת אומרת, גם אתה אומר, שהסיבה שחכם החמירו לבדוק, זה משום שמצאנו שהתורה החמירה, אבל למעשה אחרי שתקנו לבדוק, תקנו לבדוק בכל חמץ, גם בחמץ כזה שאין לגבי בעל יראה ולמצא, לפי מה שאומר רבנו תם, ברש אלו עוברין לגבי חמץ נוקשה, ואמר שאור יישרף, שאור יישרף, והיינו חמץ נוקשה, שלא ראוי לאכילה, זה חמץ שלא ראוי לאכילה, והיא כלמד אמר נמי הטעם, וכל שכן חמץ גמור, זה תערובת, משמע אסור להשאותו, יהיה מותר להשאותו, מה יישרף? ישאות אותו עד אחר הפסח, יהיה מותר. אז רואים מכאן שגם חמץ שאין עליו בעל יראה להימצא, ורבנו תם עדיין יש חובה לבאר אותו. על כן, לסיכום דברים ראינו, אם כן מחלוקת רשי תוספות, שלפי שיטת רשי, הסיבה שלו, שמותקים את החמץ, כדי שלא יבוא על בעל יראה להימצא. לפי שיטת תוספות, הסיבה שמותקים את החמץ, כדי שלא יבוא לאכול. למה החמירו כאן יותר מאשר בשאר איסורים? שתי סיבות ראינו בתוספות. סיבה אחת היא משום שמצאנו כאן שהתורה החמירה יותר, שהתורה אסרה בעל יראה להימצא, זו סיבה שנייה. הסיבה הראשונה שאמרו תוספות היא משום ש זה איסור כזה שלא בדילים ממנו במשך כל השנה. מצאנו מחלוקות דומות בין רש"י לתוספות גם בהמשך. בדף י' עמוד ב', דף י' עמוד ב', שם אומרת המשנה, רבי יהודה אומר, בודקים אור 14 ו-14 שחרית בשעת הביאור, חכמים לא בדק אור 14 יבדוק ב-14, לא בדק 14 יבדוק בתוך המועד, לא בדק בתוך המועד יבדוק לאחר המועד. מה זה נקרא בתוך המועד, ומה זה נקרא לאחר המועד? הכוונה. אומר רש"י, בתוך המועד הכוונה היא בשעה שישית, שהוא מועד הביאור, לאחר המועד, משש שעות ולמעלה עד שתחשך. ולפי דעת חכמים, אם כן, לפי מה שמסביר רש"י, בדיקת חמץ לכתחילה היא אור ל-14, אם לא בדק אז יבדוק ב-14, בבוקר, לא בדק בבוקר יבדוק בשעה שישית, לא בדק בשעה שישית יבדוק משש שעות עד הלילה. ככה מפרש רש"י. ותוספות מביאים פירוש רש"י, מתקשים בפירוש רש"י. כי יוצא פה שהמשנה משתמשת לגבי אותו פרק זמן בשני מינוחים שונים. משום שרבי יהודה אמר, בודקים אור 14, ובבאסה שחרית, ובשעת הביאור. מה זה שעת הביאור לפי רבי יהודה? שעת הביאור זה שעה שישית. אז רבי יהודה קורא לשעה שישית שעת הביאור, וחכמים קוראים לשעה שישית, תוך המועד. איך ייתכן שבאותה משנה, אתה משתמש בשני מינוחים לאותו פרק זמן? אז מה הכוונה 14? זאת אומרת, לפי החכמים. 14 בבוקר. לא.
כאילו יש פה איש מוצב שלא... לא, לפי התוספות. רגע, נראה, לא ראינו. נראה מה התוספות. רגע, אבל... ראינו רק את הקושייה, תכף נראה מה התוספות מדברים. ראינו רק את הקושייה על רש"י. שנייה, רגע, שנייה, לפני זה. לא, כתוב, לפי חכמים לא בדק ב-14, יבדוק בתוך המועד. רש"י אומר בתוך המועד זה השעות, שעה שישית, או משש שעות ומעלה. עכשיו, אם זה באמת הכוונה, למה לא נאמר במשנה עצמה, שיבדוק שעה שישית, או כפי שרש"י מפרש למעשה. למעשה, כאילו, יש בו... נכון, השאלה שלך היא שאלת תוספות בעצם. אפשר לקרוא שעת הביאור, במקום שעה שישית להגיד שעת הביאור. זה בעצם, יודעים שזה שעה שישית. אז זה בדיוק שאלת תוספות. התוספות מקשיב עוד יותר מזה. שהמשנה עצמה השתמשה לביטוי שעת הביאור לפני כן. אז למה לא המשיכה להשתמש בזה גם בדעת חכמים? זה בדיוק שאלת תוספות. כן. ולכן אומרים תוספות אחרת. אלא בתוך המועד הכוונה היינו מתחילת שבע עד סוף הפסח. זה בתוך המועד. מתחילת שבע עד סוף הפסח. ולאחר מועד זה אחרי פסח. גם למה צריך לבדוק אחרי פסח? כדי שלא יתערבב לו חמץ של איסור בשל היתר, יאכלנו. גם אחרי פסח, חמץ שעבר עליו פסח, אסור באכילה. אז שלא יתערבב לו חמץ של איסור עם חמץ של היתר. אומרים תוספות, ורש"י לא רצה לפרש, כן? מפני שפרש במשנה דבודקים שלא יעבור בבל ייראה. אז רש"י לא יכול לפרש שבודקים חמץ גם אחרי פסח. כי אחרי פסח אין כבר בל ייראה. אז תוספות לשיטתו שאומרים שבדיקת החמץ היא כדי שלא יבוא לאכול, השייך לבדוק חמץ גם אחרי פסח. כדי שלא יבוא לאכול את החמץ שעבר עליו הפסח. אבל לשיטת רש"י שבדיקת החמץ היא כדי שלא יעבור על בל ייראה ואני מצא, זה לא שייך אחרי פסח. לכן רש"י לא פירש לאחר המועד כמו שפרשו תוספות. ככה תוספות עצמו מבאר את רש"י. ומה רש"י יגיד אם הוא לא בדק? לפי רש"י, מה יקרה אם הוא לא בדק, נניח, עד שתחשך? מה יעשה? מתי הוא יבדוק? אוקיי, אז מסתבר, כן? שאלה טובה, זאת אומרת, מצד אחד אני יכול להגיד שכל שכן שיבדוק גם אחר כך, כי עדיין שלא יעבור על בל ייראה ואל ימצא. מצד שני יכול להגיד שאולי עדיף שלא יבדוק כדי שלא, כלומר, אם ימצא את זה, אז אולי יש יותר חשש שיבוא לאכול, ואז הוא לא יבדוק. אבל אז הוא... הכוונה היא לאחר המועד, כן? אז הכוונה היא... לכאורה, לפי שיטת רש"י, כן, משש שעות, כן, משש שעות ואילך, ככה נראה, למרות שרש"י אמר שתחשך. נכון. זה צריך עיון, צריך עיון, אולי אינני יודע. כי זה קשה, מה רש"י יעשה עם בל תראה, כי... לא, כי יכול להיות שעדיף כבר לא לבדוק. השאלה היא פה, זה קשור לשאלה, האם בדיקת החמץ היא לחמץ ידוע או לחמץ שלא ידוע. כי אם בדיקת החמץ היא לחמץ שלא ידוע, אז לא יותר טוב שלא יבדוק. שלא יבדוק. אם יבדוק וימצא, עכשיו ברגע שישאה אותו כבר יעבור על בל ייראה ואל ימצא יותר, באופן יותר בעייתי. אני לא יודע, צריך לעיין בזה. אני באמת לא יודע, נגיע לזה, נעזר שנגיע לדף י' ונסתכל, נעיין בזה. אני רק רציתי להביא את זה, בגלל שפה רואים שעוד פעם רש"י תוספות לשיטתם, כן, בשאלה, מה מטרת הבדיקה? לפי רש"י לא יבוא לאכול, ולכן זה שייך, לכן זה לא שייך אחרי פסח, לפי תוספות, זה שייך גם אחרי פסח. לגבי פסח עצמו, שאלה, צריך לבדוק. עוד מחלוקת יש לנו בין רש"י לתוספות, כן, לגבי מהו הביטוי, ונגיע לזה אחר כך, אני רוצה להגיע למחלוקת נוספת, אחר כך נגיע גם למהו הביטוי, האם עוברים בבל ייראה ואל ימצא לחמץ נוקשה? אנחנו ראינו קודם את תוספות שהביא את שיטת רבנו תם, שאין בל ייראה ואל ימצא בחמץ נוקשה. ובכל זאת צריך לבאר אותו, ככה אמר תוספות. וזה מחלוקת לקמן, בדף מבית עמוד א' במשנה. המשנה אומרת שם, ואלו עוברים בפסח, כותח הבבלי ושחר עמדי וחומץ האדומי וזאתו המצרי וזאתו המצרי, כל אלו זה חמץ נוקשה, חמץ שלא ראוי לאכילה. רש"י מסביר שם, מה זה אלו עוברים? אלו עוברים עליהם, בבל ייראה ובל ימצא, כך מסביר רש"י. ותוספות מביאים את רש"י וחולקים עליו.
ואין נראה לרבנו תם. דמשמע דכל הנח דמרבינן מכל מחמצת לתוכנו, ואפילו באכילה לא הווה מחייב אילב דהרה ביקרא, ומאיך תהיתי לבעל יראה ובעל ימצא. גם לגבי אכילה אנחנו צריכים חידוש התורת הקדשת שעשו באכילה. אז לגבי אכילה מצאנו, אבל ביחס לבעל יראה ובעל ימצא לא מצאנו שהתורה תאמר שיש בעל יראה ובעל ימצא, ולכן זאת לא הכוונת המשנה, אלו עוברים. נראה בין אותם, אלו עוברים פירוש האוכלין, ועוברים עינו מעל השולחן, דלב בני מיכל נינהו, ובל יראה ליקה. לכן מסביר רבנו תם, שאלו עוברים, הכוונה היא שעוברים מעל השולחן, שאסור לאכול אותם. אבל לא, אין לזה בל יראה ובל ימצא. יצא אם כן, שלפי שיטת רש"י, אז חמץ נוק שיש עליו איסור בל יראה ובל ימצא, לפי רבנו תם, אין בל יראה ובל ימצא. רק איסור אכילה. אז יכול להיות שגם כאן המחלוקת היא באותו הנקודה. כי כמו שהוכיחו תוספות אצלנו, גם על חמץ נוקשה, כמו שהוכיחו תוספות אצלנו, גם על חמץ נוקשה, יש איסור של, יש מצד בדיקה, כך למדנו, שגם על חמץ נוקשה יש מצד בדיקת חמץ, כך אמרו תוספות אצלנו בדף בית עמוד א', כן? שאסור להשאותו. אז רש"י לשיטתו שבדיקת חמץ היא כדי שלא יבוא על בעל יראה ובעל ימצא. ואם אתה מוצא בגמרא שיש חובת בדיקה וביאור גם על חמץ נוקשה, על כורכך שגם בחמץ נוקשה יש בעל יראה ובעל ימצא, כי אחרת לא הייתה חובת בדיקה וביאור בחמץ נוקשה. ואילו תוספות לשיטתם שחובת הבדיקה היא לא קשורה לבעל יראה ובעל ימצא, אז יכולים להגיד שלמרות שאין בעל יראה ובעל ימצא, עדיין יש חובת בדיקה. אז לכן השאלה, האם יש בעל יראה ובעל ימצא בחמץ נוקשה, היא גם כן קשורה לאותה מחלוקת שראינו. האם חובת הבדיקה היא כדי שלא יבוא על בעל יראה ובעל ימצא, או שחובת הבדיקה היא כדי שלא יבוא לאכול. יש עוד מחלוקת של רש"י ותוספות, בסוגיה אחרת, אבל נראה בהמשך שלכאורה קשורה למחלוקת הזאת. עד עכשיו ראינו שלושה מקומות שבאמת אנחנו קוראים בשביל תוספות, שהמחלוקת היא בנקודה הזאת. האם בדיקת החמץ משום בעל יראה ימצא או משום שלא יבוא לאכול? בשני מקומות המחלוקת המפורשת בנקודה הזאת. במקום השלישי היא לא מפורשת, אבל כך נראה שזה שורש המחלוקת שלה. מהו הדבר הרביעי, המחלוקת הרביעית? כן, לגבי השאלה של מהו הביטול? מה זה הביטול? הגמרא אומרת, כן, ראינו את זה היום, מדאורייתא בביטול בעלמא סגי. אז מה זה בביטול בעלמא סגי? אומר רש"י, דכתיב תשביתו ולא כתיב תבערו, והשבתה דלב היא השבתה. התורה אומרת ביום הראשון תשביתו צום בתיכם. איך משביטים את החמץ? משביטים בלב, זה גם נקרא השבתה. ולכן אנחנו לומדים שמדאורייתא בביטול בעלמא סגי, מספיקה השבתה בלב. ותוספות מביאים את רש"י, ומקשים עליו שזה לא נכון, השבתה זה לא השבתה בלב. השבתה זה הבערה. ואוכרים את זה מהסוגיה שלמדנו בדף A. מה נאמר שמה? שמה הגמרא מביאה כמה וכמה ראיות לכך שכאשר התורה אומרת אך ביום הראשון תשבית לצום בתיכם, אין הכוונה ליום טוב ראשון של פסח, אלא הכוונה ליום הראשון שקודם לכן, דהיינו יום ערב פסח. ואחת הראיות היא, רבי עקיבא אומר, שכתוב אך ביום הראשון תשביתו, וביום טוב אתה לא יכול להבעיר. אז לכן סימן שהתשביתו, הכוונה היא תשביתו בערב פסח, לא בפסח עצמו. אז מכאן מפורש שתשביתו זה הבערה באש. אם זה היה ביטול בפה, ביטול בלב, היה אפשר לעשות את זה גם ביום טוב. ולכן תוספות מפרשים אחרת, אומר רי, שמדאורייתא בביטול בעלמא סגי, מטעם דמאחר שביטלו, הווה הפקר, יצא מרשותו, הוא מותר, מדקאמרינן, אבל אתה רואה של אחים של גבוה, ועד אמרינן בנדרים, הפקר בפני שלושה, מדאורייתא אין צריך. לפי תוספות ביטול זה הפקר.
זה גם קשור לנוסח שאנחנו אומרים בכל חמירה, כן? איך אנחנו אומרים שם? ליבטיל ולאבר כאפרה דערה, או ליבטיל ולאבר הפקר כאפרה דערה. שני נוסחים. לפי שיטת רש"י, ליבטיל ולאבר כאפרה דערה. אנחנו מבטלים את החמץ, לא מפקירים אותו. אנחנו מבטלים השבתה בלב, דהיינו, אנחנו במחשבתנו מחשיבים את זה כדבר שלא לא שווה כלום, שבחינו הוא לא, לא כלום. כמו אפר. ותוסעות המדור. זאת אומרת שאם אדם מפקיר בערב ובכל זאת נמצא ברשותו חמץ, אז הוא לא עובר בל יראה לפי זה, בכל מקרה. הוא גם לא צריך להשבית. נכון, אם הוא יפקיר את החמץ, נכון. לכן אנחנו נוהגים בכניסת חמץ, בלילה, אנחנו רק מפקירים את החמץ שלא ראינו. כן? כל חמץ, כן? דלך הזה, דלך אמיתי. נכון. כי אנחנו רוצים עדיין להשבית את החמץ שקיים מצוות השבתה, או מצוות ביאור בחמץ שלנו. לכן אנחנו, רק אחרי השריפה, אז אנחנו מבארים גם את ה... אנחנו משביתים גם את החמץ שידוע, את הכל. כן, אבל לפי ההלכה, אם נמצא החמץ, הוא צריך לקפות על הכלי במוצאי החג, לשרוף אותו. למרות שהוא לא שלו, הוא כבר ביטל אותו כהפרדה הרי וכו' וכו'. בסדר, כי זה מה שראינו קודם, בתוספות, ונראה זאת אומרת בהרחבה ברם, שחכמים אמרו שצריך גם לבטל וגם לבדוק. שני הדברים. מי דאורייתא, זה מה שהגמרא אמרה עכשיו בדף דלת, מי דאורייתא, זה ביטול בעל מסגי. ודרבנן הצליחו גם בדיקה. כן? אז לכן, זה שמי דאורייתא בביטול מסגי זה נכון, אבל חכמים הצליחו גם בדיקה. אז אם כן... אם הביטול הוא מטעם הפקר, למה, איך יכול לעזור ביטול למשל בלב? ביטול במחשבה זה דברים שבלב, דברים שבלב אינם דברים. איך לפי התוספות זה מועיל? כן, אז נראה תכף בדברי הר"ן, תכף נראה דברי הר"ן, בעניין הזה. אנחנו ראינו תוספות שדיברו על הפקר לפני שלושה שלא צריך, והנה חינמי, יכול להיות שלפי תוספות, אז צריך לומר שמבטל. ביטול בעלמא, על זה שהוא יגיד שהוא מבטל אותו. כמה שאמרו תוספות, רק שלא צריך שלושה. זה לא צריך. אבל את הנוסח, זה כמו בפני שלושה, רק לא צריך בפני שלושה. לא צריך להגיד. אני מבטל את החמץ, או אני מפקיר את החמץ. זה הנוסח שאנחנו אומרים. לפי רש"י אתה צודק, השבתה בלב, זה העיקר. בעצם הדיבור הוא מיותר. כן, אבל לפי תוספות, אז הנה חינמי, צריך לומר. אנחנו לא צריך שלושה. מדאורייתא לא צריך שלושה. אז אם כן, זו עוד מחלוקת. כמו שנראה לקמן, יכול להיות שהמחלוקת הזאת, היא נוגעת למחלוקת שראינו בהתחלה, שלאורך עוד שני מקומות, האם הבדיקה היא מצד ואלי רבה להימצא, או מצד שלא יבוא לאכול. רק עוד נקודה אחת שצריך להתייחס אליה, והיא לכאורה, הסוגיה הזאת בדף ד', אז לכאורה היא סתירה גדולה לדברי רש"י. כי רש"י אמר שהבדיקה היא כדי שלא יבוא לבעל להימצא. משהו שזה דאורייתא. ואילו כאן הגמרא אומרת, מי דאורייתא ביטול בעל מסגי? הבדיקה היא דרבנן. כן? אז רואים שהבדיקה היא דרבנן ולא דאורייתא. אז קושיה חזקה על רש"י, הבעיה היא שלמה תוספות לא שאלו את הקושיה הזאת. תוספות אמרו שאם הבדיקה היא כדי שלא יבוא הבעל להימצא, אז למה צריך בדיקה אחרי שביטל? אבל למה תוספות לא שאלו על רש"י בכלל? אתה רש"י אומר שלא יבוא הבעל להימצא, זה דאורייתא. והגמרא אומרת בפירוש שדרבנן, זה תוספות לא שאלו. ותוספות הבינו שגם לפי שיטת רש"י, הבדיקה היא דרבנן, אבל למה היא דרבנן? אם שלא יבוא על מה יבוא למצא, זה דאורייתא. נראה את זה בהמשך. אז לגבי עצם שאלת תוספות על רש"י, למה רש"י אומר שהבדיקה היא כדי שלא יבוא על מה יבוא למצא, והרי ברגע שביטל את החמץ, אין כבר מה יבוא למצא. וחכמים אמרו שהבודק צריך שיבטל. אז מילא, מדוע אתה אומר שצריך לבדוק כדי שלא יבוא על מה יבוא למצא? הר"ן, בתחילת פסחים, הר"ן הנריף,
מרחיב בהסבר של התרשי, מרחיב בכלל בנושא של הביטול והבדיקה, ונראה את הדברים בפנים. אומר רשי, אומר הרן, סליחה, בודקים את החמץ פרש רשי ז"ל כדי שלא יעבור על בלי ובלי מעצה, ביקשו התוספות, והקמנת בדאורייתא בביטול ועל מסגי, בדיתא בגמרא, בסוף סוף לא סגי ולא ביטול, כדאמר, כדאמר בגמרא, בודק תרשי בטל, וכיוון שכן הוא, איך יעטיה בדיקה, כדי שלא יעבור על בלי ובלי מעצה, לא פתר נפשי ולא ביטול, הוא ביטול לחודי סגי, אז הוא כן צריך בכל מקרה לבטל, ורגע שביטל, כל לא צריך, כל עובר בלי ובלי מעצה, אבל לא צריך בדיקה לפי רשי. אומר הרן כך, ויש לומר, דמדאורייתא בחד מיניה הושגי, כלומר, או בבדיקה או בביטול. לבדיקה לחודא נמי מהניא, כדאמרינא עלה בגמרא, לאור הנר מנלן, ופשטינא לה מקראי, עלמא דבדיקה נמי מדאורייתא היא, וכל שבדק מן התורה אינו צריך לבטל. מה שאמרנו, שהבודק צריך שיבטל, זה מדרבנן. מדאורייתא, דרך שבדק ולא מצא, אז זה מספיק. מספיק. לא צריך לבטל. הילקח שפיר איקה למימר, בבדיקה עתי כדי שלא יבוא על בלי ראה. שמה שהציעו חכמים ביטול אחר הבדיקה, אינו אלא מדבריהם. שמה ימצא גלוסקה יפיפייה, ודעתי ילווה, כדאי איתה בגמרא. אז זה רק חכמים, חכמים הצריכו גם ביטול אחר הבדיקה, אבל מדאורייתא מספיק רק בדיקה גם כן. ובפני שהייתי בענייני בדיקה וביטול דברים מעורבים, הייתי לפרשן יפה יפה, אז הרן מרחיב בזה, אז לא הבאתי את הכל ממש, אבל הבאתי כמה דברים שמאוד יסבירו לנו את העניין של בדיקה וביטול. דברים מאוד יסודיים כאן בעניין הזה. הרי שאמרה תורה, ביום הראשון תשבית לצום בתיכם, אמר בגמרא דמדאורייתא ביטול ועל מסגי, נפקא לן מדכתיב, תשביתו, ולא כתיב תבערו, או תשרפו, כי עניין שפרש, עבודת כוכבים, השחץ, שרוף וקלח, כדברי רש"י ז"ל, ולפי תרגום אונקלוס, תשביתו תבטון. הנה נפקא לן מדכתיב לא ייראה לך, כדברי רבותינו הצרפתיים, ואחי תנא בספרי, לא יהיה לך שאור, בטל בלבך. אז אם כן, אמרנו בדאורייתא, מספיק כביטול. ומהו עניין הביטול? אמרה בגמרא, גבי יד אמרינא לבודק צריך שיבטל, לביטול מדין הפקר. ואין לזה מייטינא נלה, היית סופי תיינים, דאי מתורת הפקר לגובה, ואף על גב, להפקר, כי היגבנה לא מהני. בוודאי מאן דאמר בנכסי דידי דליבטלו, ולעבור כאפרה, לא משמע דאבי הפקר. ותוד בגמרא אמרינא אותו בליבו, ובדל לעניין הפקר ממונו, הפקר בליבו, לא מעני, כמו ששאלת הרב ארי, דברים שבאלה מהם דברים, ותול למען דאמר אתם בנדרים, עליבא דרבי יוסי, זה הפקר כמתנה, מה מתנה, עדי תליה ברשות זוכה, לא אף כאן ברשות נותן, אך אינם בהפקר, וכיוון שכן ביטול חמץ לרבי יוסי, איך היא מעני מדין הפקר, לא אתם ברשות זוכה, לפי רבי יוסי, כל עוד שלא זכה השני, אז עדיין לא יצא משלו של המפקיר, לפי רבי יוסי הפקר זה רק רשות לשני לזכות. אבל כל עוד שהשני לא זכה, אין ואקום, זה נשאר עדיין שייך לבעל הבית הראשון. אז לפי רבי יוסי יוצא, אם תגיד שביטול חמץ הוא מדין הפקר, אז אי אפשר לבטל חמץ. אף אחד לא זוכה בזה, זה לא הפקר. אז כן, כמה קושיות מקשים תוספות על השיטה שביטול מדין הפקר? כן? א', הלשון, הסגנון, שלא מצאנו שאדם אומר נכסים מבוטלים, יהיו כאפר, לא מצאנו שדבר כזה הוא הפקר. ודבר שני, העניין של ביטול בלב, לא מצאנו שהפקר מועיל בלב. ודבר שלישי, לפי רבי יוסי. כן? עכשיו, תוספות, הנה חלם, יכול להיות שסוברים, צריך להגיד יהיה הפקר, כמו שאנחנו אומרים בנוסח שהזכרנו, שאם יגיד רק ליבת, לומת לא יועיל, צריך להגיד יהיה הפקר. והנה חלם, יכול להיות שלפי תוספות, צריך גם להגיד בפה, לא רק לבטל בלב. מה אומר הרן? הרן אומר, אלא אין אותם המשום דנהי דמי דהה וברשות ודעיני, שלום עצים להפקיר לי, והגבנה חמץ שני, לפי שאינו ברשותו של אדם, אלא שהסעור הכתוב כאילו ברשותו, משום אחי, בגילוי דעת הבעלמה, דלוני חלי דלהה וזכות בגבי כלל, סגי. כלומר,
החמץ הוא דבר שבעצם לא ברשותו של אדם. שני דברים אינם ברשותו של אדם, והתורה עשתה אותם ברשותו. מהם שני הדברים? הדבר הראשון זה בור ברשות הרבים. אדם חופר בור ברשות הרבים, זה לא ברשותו. ובכל זאת התורה קראה לזה בורו, וחיווה אותו לחסות והטיל עליו אחריות אם מישהו ניזוק בבור, עשה את זה ברשותו. הדבר השני זה חמץ לפסח, שהוא גם לא ברשותו של אדם, כי הוא עשוי בהנאה, ובכל זאת התורה החשיבה את זה ברשותו, לעניין זה שיעבור עליו, ובא לרבה למצא, כאילו זה שלו. אלא שהיות שבעצם זה לא ברשותי, והתורה הכניסה את זה ברשותי, לכן בגילוי דעת באלמה, שאני לא רוצה את זה, מספיק. בגילוי דעת באלמה, מספיק, שאני לא רוצה את זה. עכשיו, מאיפה אנחנו לוקחים את זה? שבגילוי דעת באלמה סגי. איפה לוקחים את זה? איפה מצאת את החידוש הזה שתורה חידשה? שהתורה מילאת זה ברשותך, זה לגמרי שלך. על מה אתה מסתמך שאתה אומר שבגילוי דעת שאני לא רוצה את זה כבר מספיק שזה יוצא ברשותי? לומדים את זה מתשביטו. זאת אומרת, זה רק לפי רש"י יכול להיות. לפי שיטת תוספות, שלא לומדים מתשביטו, אז זה ממש הפקר צריך להיות הפקר רגיל. אין פה איזה חידוש מיוחד, חידוש הלכה מיוחד. זה הפקר לכל דבר בעניין. הדבר היחיד ששונה מהפקר רגיל, זה לא צריך בפני שלושה. כי מדאורייתא מספיק בפני עצמו. אבל צריך להגיד שהוא מפקיר, ולא מספיק להגיד שהוא מבטל. וצריך להגיד, אם כן, זה שיטת תוספות. כי אין לנו מקור מיוחד בתורה שאומר לנו שהביטול של חמץ ופסח יכול להיות בצורה שונה. לפי רש"י כן. לפי רש"י מתשביטו לומדים שמספיק ביטול באלמה. עכשיו, אם כן, הוא ממשיך הר"ן. כן? שמא תאמר, אם כן, אין לנו מן התורה אלא ביטול זה. ואין לבדיקה וביאור חמץ עיקר מן התורה כלל. אי אפשר לך לומר כן. ודאי שגם בדיקה היא מהתורה. דבאי בגמרא, בדיקה לאור הנר מן אלן, ומוכיחינן למקראי, שיש חובת בדיקה מהתורה לאור הנר. כן? לכן, אומרים תוספות כך. אומר הר"ן כך, סליחה. אלא כך הוא עיקרן של דברים. שזה שאמר תורה תשביטו, יכול להתקיים באחד מבית דברים. או שבטל בליבו כל חמץ שיש ברשותו, יוצא למחשבתו מרשותו וסגי באחי מדאורייתא, אפילו בחמץ הידוע לו, או אם לא ביטלו בליבו כלל, צריך מן התורה שיבדוק אחריו בכל מקום שהוא רגיל למצא שם, וערינו מן העולם, ובמיעור זה הוא שנחלקו מה יבערינו, האם בשריפה או לא בשריפה. לפיכך כלשהו אינו מבטל, חייב לבדוק כדי שלא יעבור עליו בדבר למצא. לפיכך כתב רש"י ז"ל שבודקים את החמץ כדי שלא יעבור עליו בדבר למצא, היינו, למי שלא מבטל, למי שמבטל, סגי באחי. אלא מפני שביטול זה תלוי במחשבתם של בני אדם, בין דעותיהם שוות, ואפשר שיקלו בכך, ולא יוצאו מלבן לגמרי, אולי אדם לא יבטל ממש כמו שצריך, לכן, ראו חכמים, להחמיר שלא יספיק ביטול ויצריכו בדיקה וביאור, שהוא מספיק גם כן לתורה. כן? או מפני שחשוב שם יבוא לאכול. לפירת הנדה מתניתי לא הזכיר ביטול אחר בדיקה כלל, אלא שבא רב יהודה ואמר רב וחידש ואמר בלי צריך שיבטל. לפי התנא של המשנה, באמת, לפי התנא של המשנה, באמת אין עניין של ביטול. המשנה לא הזכירה ביטול. רב יהודה אמר רב ושצריך לבטל. התנא של המשנה אולי סבר שבאמת אין צור בביטול. מה זה אין? זה גם הרבית הסבר שאין צור בביטול מדאורייתא. רק הוא לא סבר שהבודק צריך שיבטל. אלא הבודק בודק כדי שלא יעבור על בעלי רבה למצא. וזה מועיל שלא יעבור על בעלי רבה למצא. אמרו חכמים תעשה גם ביטול. אבל יסוד הבדיקה הוא שלא יעבור על בעלי רבה למצא. למה אחרי שאמרו שיבטל עדיין צריכו בדיקה גם כן? אז אמר הר"ן, אולי הביטול לא יהיה בלב שלם. ואז מה אם לא יהיה בלב שלם? אז הוא עדיין יעבור על בעלי רבה למצא. לכן צריך גם את הבדיקה, כדי שלא יעבור על בעלי רבה למצא. זאת אומרת שגם אחרי שביטלו,
אחרי שהוא ביטל, או אחרי שמקיים תקנת חכמים לבטל, עדיין צריך את הבדיקה כדי שלא יעבור על בעל עיר או בעל ימצא. כי אולי הביטול לא יהיה בלב שלם. כמו שאמר ככה מהר"ן. כן? שלום בחשבתם של בני אדם, אין דעותיהם שוות. אפשר שיקל בהם לא יוצא מלבד לגמרי. כל זה, רבותיי, יכול לאמר רק לשיטת רש"י. שלומד את הביטו מתשביטו, ואומר שזה לא הפקר, זה מספיק מחשבה, אז פה אני יכול להגיד, אולי לא הייתה מחשבה שלמה. ולכן צריך גם בדיקה. כי אם המחשבה לא הייתה שלמה, אז הוא עדיין יבוא על בעל עיר או בעל ימצא, ולכן צריך בדיקה, כדי שלא יבוא על בעל עיר או בעל ימצא. אבל לפי תוספות, שהביטול הוא מטעם הפקר, אין דבר כזה שלא יהיה מחשבתו שלמה. דברים שבלב אינם דברים. אם הוא אומר אני מפקיר, אמרנו זה הפקר. הוא לא יכול להגיד אחר כך לא התכוונתי, לא הייתה מחשבתי שלמה, אין דבר כזה. לכן לפי תוספות, אין חשש שאחרי הביטול עדיין הוא יעבור הבעל עיר הבעל ימצא. כי הביטול לפי תוספות הוא הפקר. ובהפקר כשהוא אומר אני מפקיר, וגמרנו, זה חל כבר. דברים שבלב אינם דברים, גם לא התכוונת בריתונות זה לא משנה. כמו שאתה אומר שאתה מוכר. אמרת שאתה מוכר, עשית קניין. תגיד לך לא התכוונתי? לא, דברים שבלב אינם דברים. אז לכן תוספות לשיטתו, אומרים שהבדיקה היא כדי שלא יבוא לאכול. העניין הזה אומר רבי עקיבא עגר. כן, רבי עקיבא עגר אומר כאן, בעל כתב לטעם הבדיקה לפי שכשביטלו, לפי שביטולו תלוי במחשבתם של בני אדם, לדעותיהם שוות, אפשר שיקלו בכך, ולא יוציאו מליבם לגמרי, לכאורה קשה. עקב אדם אומר בפיו ומבטלו, אף בליבו אינו כן. סליחה, לא קראתי נכון. וקב אדם אומר בפיו ומבטלו, אף בליבו אינו כן, הווה דברים שבלב, ולא ביטל מחשבתו את דבריו. וצריך לומר, כיוון זה באמת לשון ביטול לא אוהב הפקר ממש, רגיל הוא דעת למה שבליבו, שאינו חושבו שנחשב לו כאפרה, וכיוון דענו דנים על מה שבליבו, דענו בדרך גילוי מילטה של מה שבדעתו, ואם בדעתו אינו כן, אין על ביטול כלום, אפשר שזה שום דעתי קרן, ולשונו הזהב, שביטול זה תלמר שאותם היינו כנעל. לפי שתת רשי, שביטול מלבי תשביטו, באמת העיקר זה בלב, האמירה אין לה משמעות. כשאתה אומר, אני מבטל משהו, מה זה אתה מבטל משהו? אתה לא יכול לבטל אותו. השאלה עד כמה מחשבתך, החשבת את החמץ כדבר שהוא לא קיים. זהו, מהר"ן תלוי מחשבתם של בני אדם, ואולי לא הייתה מחשבה מלאה, ואז הביטול לא מספיק, ואז אתה עדיין עובר על בעל עיר הבעל ימצא, לכן צריך בדיקה, כדי שלא תעבור על בעל עיר הבעל ימצא. מי אמר שהבדיקה תהיה מושלמת? אפשר להמשיך בלי סוף ככה. א', יש הבדל גדול, בין מעשה לבין מחשבה. הר"ן מדבר על מחשבתם של בני אדם. מחשבה זה דבר מאוד מאוד מופשט. ולכן, אולי לא התכוונת ממש עד הסוף. ובתוך סתר לבך, אתה לא התכוונת ממש לבטל את זה. חשוב לך ההוגה הזאת שנמצאת פה. אתה לא מחשיב אותה כעפר באמת. ומעשה זה יותר פשוט. מעשה, מה לעשות? תעשה את המעשה. מה שאתה חשבת בלב זה פחות, לא משנה. לכן במעשה אנחנו לא חושבים לזה שאדם לא לוקים את המעשה כמו שצריך. כמו שבכל המצוות אנחנו סמוך לאדם שמקיים את המצוות כמו שצריך. יוצא עם קרן לכך, יוצא עם קרן שעכשיו הבנו את שיטת רש"י. קודם כל במשנה, התנא של המשנה בכלל לא דיבר על ביטול. דיבר על בדיקה. ביסוד הבדיקה הוא כדי שלא יבוא על בעלי ובעלי מעשה. שאין ביטול. גם אחרי שיש לנו ביטול, מה שהזכירו המוראים, רבינו בשם רב, שהבדק צריך שיבטל, גם אחרי הביטול שהזכירו המוראים, עדיין הבדיקה לפי שיטת רש"י, היא כדי שלא יבוא על בעל עיר או בעל ימצא. מדוע? כי חוששים שמא הביטול לא יהיה מחשבה שלמה. כל זה לשיטת רש"י. תוספות לשיטתם שאומרים שביטול הוא מטעם הפקר, אם ביטולו מטעם ההפקר, דהיינו שהוא אומר שהוא מפקיר. אם אמר שהוא מפקיר,
אז עכשיו ברור לנו שזה שזה הפקר. דברים שבלבנם דברים. לכן אין חשש שהוא יבוא על בעלי רבה למצא. לכן תוספות משירתם אומרים שהביטול הוא כדי שלא יבוא לאכול. צריך פה רק להוסיף, אנחנו פתחים מיד לסיים, אני צריך להוסיף, כן, האם עובר חמץ ידוע, חמץ לא ידוע, אני לא אכנס לזה, זה עוד נקודה שיותר מדירשי, אבל האם בסופו של דבר למעשה, הבדיקה היא דאורייתא דרבנן, לפי שיטת רש"י, היום בדיקה היא דאורייתא דרבנן. אז לכאורה, מרש"י אנחנו רואים שהבדיקה היא דאורייתא. אני חושב על בעל הרבה למצא, כן? אבל, הגמרא אומרת מפורשת דרבנן. בשיעורי רב דוד, דוברסקי, במסכת פסחים. הוא אומר, כולם סוברים שבעצם התקנת הבדיקה היא דרבנן. תראו מה שהוא כותב. נראה בזה, הראשונים שכתבו דחובת הבדיקה אבי מהתורה, היינו רק דלקושטא דמילטא, בכדי שלא יבוא על בעלי רבה למצא, צריך מהתורה לבדוק את רשותו מחמצו, מחמץ. זאת אומרת, יש מהתורה חובת בדיקה. אבל הדין של אור ל-14 בודקים את החמץ, זה ודאי דרבנן. כלומר, זה שצריך לבדוק את החמץ, המקור החיים אומר, זה כמו שצריך לבדוק פירות שמוחזקים בתולעים, לבדוק אותם בתולעים. ככה המקור החיים. כן? וגם אליו הרבה יודע, זה פירות שדרכן להטליע במחובר, זה צריך בדיקה מדאורייתא, כיוון שהוא דבר המצוי. לכן לדעת בדיקת חמץ, כיוון דבר המצוי הוא לקנות להיות חמץ בבית, כיוון שמשתמשים כל השנה, אז לכן צריך בדיקה מדאורייתא, כמו לבדוק את הפירות מתולעים מדאורייתא. זה נכון, אבל התקנת הבדיקה בליל 14, זה תקנת דרבנן. כלומר, מדאורייתא, מתי שאתה רוצה, לפני פסח, תבדוק את הבית. ורבנן, תקנו לך זמן קבוע. לכן, אפשר להבין, למה האחרונים התקשו, לפי המקור חיים, למה מברכים על בדיקת חמץ, ולא מברכים על בדיקת תולעים, מפירות. אם זה אותו דבר, אז למה זה מברכים, אז זה לא מברכים? התשובה, נכון שיסוד הבדיקה מדאורייתא אותו דבר, אבל תקנת הבדיקה, מבחינת הזמן שלה, זה דבר שקיים רק בבדיקת חמץ, ולא קיים בבדיקת פירות. בבדיקת חמץ יש לנו דם מצווה דרבנן, תקנת הבדיקה. כן? ולכן אז שייך לברך כבר בשעת הבדיקה. מה שאין כן בבדיקת הפירות. זה יעבור. יוצא מכאן, שגם לפי שיטת רש"י, הבדיקה היא דרבנן, כלומר יסוד הבדיקה הוא דאורייתא, אבל העיתוי של הבדיקה הוא דרבנן, ולכן כשהמשנה דיברה על הבדיקה עכשיו, כן, זו בדיקה שהיא תהיה דרבנן, כן, מדאורייתא, אז הוא צריך לבדוק את רשותו, אבל לא דווקא בזמן מסוים, כן? ולכן יש פה מצווה דרבנן, שהבדיקה בזמן מסוים, כך אפשר יהיה להבין את הדברים, ומילא, וזה אנחנו נסיים רק, כן? שאלה של הרב זילברשטיין נשאל, אדם שמצא עבדיו בשעת בעצם בית הכנסת, שהוא מתכוון לקיים מצד בדיקת חמץ, לא ל-14, אז מה הוא יעשה? לקיים מצד השבת עבדה קודם, וקודם בדיקת חמץ. בדיקת חמץ לחתחיל לצלם בתחילת הלילה, ככה מפסק להלכה, אור ל-14, כשיש עדיין קצת אור מהיום, תחילת הלילה, זה לא בדיקת חמץ. יש לו בצד השבת עבדה. מה יעשה קודם? הרב זילברשטיין, השבת עבדה מצוות דאורייתא. בדיקת חמץ תקנת חכמים. אמנם הוא מנמק את זה בדאורייתא הביטול בעל מסגי, כן? אמרנו שאולי גם אחרי הביטול, גם עדיין יש חובת דאורייתא, שמה לא ביטל כמו שצריך. אבל יכול להיות שהחשש שמה לא ביטל כמו שצריך הוא דרבנן. זאת אומרת, אז אני כבר אומר כך, כבר אני כבר אומר דבר כזה, אני אומר דבר כזה, החובת הבדיקה של עצמה, לפי רש"י, כדי שעבור על בעלי רבה למצא, שזה דאורייתא. הבדיקה בליל 14, היא דרבנן.
אחרי שביטל את החמץ, אז עכשיו גם חובת הבדיקה עצמה, לא רק בליל 14, בכלל, היא דרבנן, כי חכמים חששו שמה לא ביטל כמו שצריך. אז זה חשש דרבנן כבר. חכמים חששו שמה לא ביטל כמו שצריך. לכן החובה היא דרבנן. יוצא מכאן שהכל דרבנן, משום כך, כן, אומר הרזיבו שנכרוע, אז ישיב עבדה, ישיב עבדה קודם, אבל, הרב, הוא מביא שהוא שאל את הרב אליושיב, אמר לו, יוצא קודם בקעת חמץ, מדוע? כי זה נקרא מצווה עוברת. נקרא מצווה עוברת. היות שאדם בקעת חמץ הוא לכתחילה בתחילת הלילה, שבת עבדה, אז יכול גם אחר כך. ויש לנו קרא בשבת עבדה שלך קודם. זה מעניין. ואיך אנחנו אומרים, יש לך עבדה של מישהו אחר, ועבדה שלך, שלך קודם. ויש לך מצווה שלך ועבדה של מישהו אחר, אז אם זה מצווה עוברת, תעשה קודם מצווה שלך. לכן תעשה קודם בקעת חמץ, ואחר כך תעשה השבת עבדה. טוב, רבותיי, אנחנו נעצור כאן.